טוב, הנה בינתיים אוכלו שתי כוסות הקפה, כאמור אחת... אני יודע מה זה מה. אנחנו לא ראינו מה זה מה, אחת אספרסו, אחת שטראוס. ברשותך אני... בוודאי, בוודאי, בוודאי. להריח. אפשר לחתוך את המתח בסכין. מה אתה מנסה לבוא? מה יותר טעים לך? א', מה יותר טעים לי, ובאמת מה, אני למען הגילוי הנאות, אני משתמש בנספרסו, אז אני... אני חושב שזה נספרסו, אני לא בטוח כי הכמויות פה שונות, אז אני לא יכול להיות לגמרי בטוח כי אולי החוזק שונה, אבל אני חושב שזה נספרסו, וזה בכל מקרה יותר טעים לי, אז מה זה? אוקיי, אז זה לא נספרסו. זה שטראוס? זה שטראוס. חברים, שיחקתם אותה. תגלית. מעולה. סליחה שאני עושה פרסון פה, אבל אין מה לעשות. אוקיי, אמרנו... יש לי קפה נספרסו בבית, אבל... מבחן הצלחן בסופו של דבר. וזה הצהוב שאני מכיר מהבית? זה סגול. יכול להיות שבגלל זה אתה לא מכיר אותו מהבית. אוקיי, לא, אני לא מכיר אותו. זה מה שאני שותה. אני מריר שלי פה מסתכל עליך. אתה רוצה לדעת? אני לא, זה לא ידבר אליי, אני רוצה לשתות קפה. אוקיי, כמה דברים כדי, כי השופינג טריפ של קפה הוא יותר מורכב משתי מכונות. קודם כל, טיפ קטן למקצוענים, הדבר הזה נקרא מונין, אוקיי? ובדרך כלל המקצוענים מוצאים אותו בחנויות מתמחות. זה תמצית בטעמים. אפשר כל קפה, יש 100 טעמים כאלה, להפוך לאיזה טעם שאנחנו רוצים. חצי כפית של הדבר הזה, מאוד מומלץ, טיפ מעולם של המקצוענים. עכשיו, לתוך כל המלחמה הזאת של קפסולות בפה וקפסולות שם ובסופרים ובזה, נכנסה עכשיו גם מי עדן, מכונה שנקראת דל קפיטנו, ועוד חברה שנקראת אספרסו קלאב. מה התגלית ומה החידוש בשופינג טריפ? בעצם מסבסדים לנו את המכונה, אספרסו קלאב, לא משלמים על המכונה, משלמים רק על קפסול ומתחייבים לאיזה מסלול של שנתיים, ומי עדן משלמים על המכונה בערך 500 שקלים, 450 שקלים, 500 נדמה לי, ומקבלים את הקפסולות בצינור ההפצה של מי עדן הביתה. אז בעצם לא צריך, היום גם אנחנו יודעים שנספרסו עושים שליחויות, אבל בעצם שב בקורסה, תשתי קפה. אבל אני יש לי את ההצעה האחרונה. בבקשה. כל העולם של הקפה הזה הוא מגיע בכלל מהמסורת. מאיטליה. אתם רואים את זה? זה מקינט. אתה יודע כמה פעמים יש לי כזה בבית. אני ידעתי שאתה תשאל ואני אסביר מהר מאוד. לא, התחלתי מעולם להכין קפה כמו שאתה חמד על הדבר הזה. מים פה, אפשר ללכת לבחור. התחילו חנויות מתמחות של קפה. מים פה, קפה פה. סוגרים. ולהיות סבלניים. שמים על הגז, ששומעים טיק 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 טיק, זה רותח, פותחים. מים פה, קפה פה, תוצאה דרק. אני בחיים לא נסים. לא הצלחתי, נו, מה אני רוצה להביע? תוצאה מעולה. עכשיו, אנחנו מתחילים לראות חנויות מתמחות. והמחירים של דבר כזה זה בין 50... שליש לחצי מהכוס שאתה שותה לקפה תחום. לא, אני קוראים מבחינת המחשב כזה עולה... דבר, כן, בין 50 ל-100 שקל עשרות מאות שקלים. כדאי לקנות דרך אגב מותג, אני לא אספר לכם סיפורי אימא מצ'רנוביץ' שהתיחו מתכות ובנו כאלה, כדאי לקנות מותג, אבל רציתי לספר שחנויות מתמחות התחילו לצוד של תערובות קפה, של כל מה שקשור בעולם הזה, וזה לדעתי הבשורה הכי גדולה. התחילו לצוד, אתה קצת באיחור של איזה 20 שנה, ישראל גילתה את הקפה לפני 20 שנה. נכון, יש אותם, אבל הם התחילו לפרוח. ואיך אני יודע, הבאתי פה דוגמה של חברת לנדבר, שהיא קנתה רשת קטנה, וכשהרשתות הגדולות מתחילות להיכנס ולבנות חנויות דגל, יש שם חנות דגל ברמת החייל, ומתחילות להפוך את זה למה שנקרא צ'יינס, אז אנחנו יודעים שאנחנו ב... בוסט. ואני כבר איזה 20 שנה יותר שותה בקפה שקוראים לו על שם חברה, אבל הוא לא רשת. קפה זה קפה רד, והקפה הספציפי הזה הוא לא רשת. הוא בפרישמן דיזינגוף. והוא קפה מעולה שפתוח 24 שעות בימה, והוא נורא זול. אגב, מה שאני מציע לנספרסו לעשות, במקום המלחמה עם שטראוס, שפשוט יעלו את המחיר למחיר של שטראוס. כי אם אפשר לייצר במחיר כזה זול, אז אולי גם הם יכולים, לא? שהגזמתי עכשיו. תראה, מלחמת מחירים זה לא משהו שהייתי ממליץ לאף מותג פרימיום. בסופו של דבר, מותגי פרימיום חיים, נושמים, ליד כל תחרות. ימים יגידו. ימים יגידו. תודה, ספי.